גבירותיי ורבותיי, השלום והברכה. אנחנו מדברים היום, השלושה באוגוסט 2021. מזה כמה שבועות, חבל אחוז באיראן סוער בהפגנות ובכן פעילויות אזרחיות נגד איראן. חבל אחוז הוא החבל הערבי של איראן, והוא נמצא המפרץ הפרסי מצפון לו וממזרח לו. זאת אומרת, מול קווייט, מול סעודיה, מול האמירויות. החבל הזה הוא מיושב בערבים, בעבר קורא לו ערביסטן, והוא אמור היה להיות עוד מדינה ערבית עד שנות ה-20 של המאה הקודמת, וב-1925 איראן, או הפרסים של איראן, כבשו אותו וסיפחו אותו לאיראן, ומאז החבל הזה הוא חי תחת שלטון הפרסים של איראן. המעניין בחבל הזה זה שכל, או הרוב הגדול של מקורות האנרגיה של איראן, זאת אומרת נפט וגז, נמצאים שם. זאת אומרת שהפרסים ששולטים באיראן שואבים את הנפט והגז ואת הכסף שלהם בעצם מהאזור הערבי, אבל הערבים לא רואים את זה הרבה, אם בכלל. לא רק זה, שהם לא רואים את הרווחים מהאנרגיה, הם גם סובלים מכל הסיפור הזה. למה? כי הפקת נפט וגז מאוד מאוד מזהמת את הסביבה. דליפות, גזים שיוצאים, בעיקר גזים שנפלטים מבתי זיקוק, ויש שם הרבה מאוד בתי זיקוק, רק תזכרו מה קרה אצלנו בחיפה, מבתי הזיקוק והזיום הסביבתי שזה עשה, אז תארו לעצמכם ששם זה פי מי יודע כמה. והאוויר, הים, האדמה, ומקורות המים, זאת אומרת נחלים ונהרות, כולם מזוהמים. התוצאה מזה, זה שהאוכלוסייה חיה בתוך ענן גדול מאוד של רעל באופן קבוע, והדבר משפיע למשל על לידות של תינוקות מעוותים עם פגמים גנטיים נוראים ואיומים, והדברים שם ממש נוראים ואיומים. גידולי קרקע מזוהמים, המים מזוהמים, הדגים שדגים בים מזוהמים, זאת אומרת, האחוואזים, הערבים שם חיים בצורה נורא ואיומה, בגלל האופן שבו האיראנים מתייחסים לסביבה. עכשיו, לא רק זה, גם האיראנים הקימו שם את הקור הגרעיני לייצור חשמל בבושר, שזה על חוף הים באזור האחוואז. זאת אומרת, שאם תהיה דליפה רדיואקטיבית, מי ייפגע? לא הפרסים שחיים ברמת איראן, אלא הערבים שחיים באחוואז. הערבים מבינים את המצב הזה כבר לא מעט שנים, והם די מתנגדים לעצם השליטה האיראנית בהם. אבל האיראנים רודים בהם בפרך, ומאנישים אותם על כל דבר שקורה שם, כנגד המדינה או כנגד המשטר. המחזה שהוא שגרתי באחוואז, זה שאנשים הולכים בבוקר לעבודה, וברחוב עומד מנוף, כן, כזה שמרים, כן, מכונית מנוף, ומהזרוע שלה תלויים כמה אנשים שנתלו, כן, לפנות בוקר, ועושים את זה ברחובות, כדי שהאנשים למען יראו ויראו ויפחדו מהשלטון. הדיכוי הזה בהחלט גורם לזעם גדול באוכלוסייה, וגם לפעילויות נגד השלטון. ומדי פעם אנחנו שומעים שיש פגיעות. לפני שנתיים היה שהוא מצעד שם של משמרות המהפכה, ומקומיים פגעו בהם והרגו כמעט 30 ממשמרות המהפכה. נכון, אחרי זה הם שימו מחיר כבד מאוד בעבדות שלהם, אבל יש פה בהחלט מאבק. העניין הזה לא, אבל הוא לא מיוחד לאחוואז. יש עוד אזורים באיראן שהם לא פרסיים, שסובלים גם כן מהדיכוי האיראני. הבלוצ'ים בדרום מזרח המדינה,
הקורדים בצפון מערב המדינה, האזרים בצפון המדינה, טורקמנים בצפון מזרח המדינה. זאת אומרת, הפריפריה של, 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 של המרכז הוא פרסי, פחות או יותר, והפריפריה היא עמים אחרים, עמים לא פרסיים, שדי מדוקאים, כמו הציבור האחוואזי הערבי. מזה כמה שבועות, שבאחוואז מתנהלות הפגנות נורות ואיומות נגד המשטר, אבל זה לא רק נגד המשטר, אלא זה נגד המדינה. זאת אומרת, נכון שמי שמנהל את איראן זה אותה קבוצה של אייתולות, אבל האחוואזים הם לא נגד שלטון האייתולות, הם לא בעז החזרת השאה למשל. מפני שגם השאה היה דיקטטור וגם הוא היה נגדם. זאת אומרת, מבחינתם הבעיה זה לא השלטון, אלא המדינה. המדינה האיראנית שהשתלטה להם על החיים, כמו שהשתלטה על הקורדים והבלוצ'ים והטורקמנים והלורים והקשקאים והאזרים וכל המיעוטים האחרים. זאת אומרת שעכשיו המאבק הוא לא להחליף את השלטון, אלא המאבק הוא להשתחרר מהמדינה האיראנית. וזה, הייתי אומר, איזשהו שד שיצא מהבקבוק בתקופה האחרונה, לא יודע בדיוק לשים את היד מתי זה יצא, אבל בתקופה האחרונה זה הרבה יותר חזק, מכיוון שבתקופה האחרונה קרה איזשהו קש ששבר את גב הגמל, וזה היובש הגדול והצמה בצורת, תרצו, באזור הפרסי, ועכשיו הפרסים גוזלים את המים מכל מיני מקורות אחרים. הם היטו, או יצרו מפעלי שאיבה, ששואבים את המים מאחוואז, יש שם כמה נהרות, קרון למשל, והם מעבירים את זה לפרס, כדי שהפרסים יוכלו לשתות ויוכלו לשקוט את השדות שלהם, ומצדם שהאחוואזים ילכו לזזל. ואכן, מה שקרה, זה שהרבה מאוד בהמות בית, זאת אומרת, פרות, עיזים, כבשים, שאחוואזים היו חיים מהם, מתו בצמה, מכיוון שהפרסים, אוקיי, השלטון, לוקח את המים, ולא השאיר להם כלום, ויבש להם את הנערות. עכשיו, אנשים צריכים לשתות מים מתוך שלוליות שכאמור הן מזוהמות בגלל הסביבה המזוהמת, בגלל תעשיית הנפט והגז. זאת אומרת שעכשיו, מעבר לכל הצרות, הם גם צמאים למוות, בצורה קשה מאוד. וזה מה שהוציא אותם לרחובות, ועכשיו הם לא נאבקים בשביל להחזיר את המים רק, או בשביל להחליף את השלטון, אלא בשביל להשתחרר מהמדינה ולהקים מדינה עבורה. עכשיו השאלה היא, הם יוצאים בקריאה לעזרה. הלוחמים שלהם צריכים נשק, צריכים תחמושת, צריכים כסף, צריכים אימונים, צריכים תמיכה פוליטית ותמיכה עולמית. כן, שהעולם מזדהה עם המאבק שלהם, והעולם יודע אף הם עוד להזדהות עם מאבקים לאומיים, כפי שאנחנו מכירים מפה. ובעצם הם כרגע מצפים שהעולם יבוא ויסייע להם. איפה הבעיה? העולם הערבי שכח מהם. העולם הערבי כמעט לא אכפת לו מהם בכלל. הסעודים לא אכפת להם, האמירויות לא אכפת להם, והקוויטים והעיראקים. ואל תשכחו שכל מדינה ערבית גם שקועה בתוך העניינים הפרטיים שלה. עיראק בתוך הצרות הפנימיות, סוריה בתוך הצרות הפנימיות, לבנון, תימן, לוב. גם סעודיה שקועה במלחמה עם החות'ים בתימן. אז מה, יש לה עכשיו זמן להתחיל עניינים באיראן. עכשיו, לא רק זה, גם כולם פוחדים מהאיראנים, מהממשל האיראני ומהצבא האיראני וממשרות המהפכה האיראני, כי אם מישהו יעז, מערבים, מישהו יעז לסייע לאחוואזים, נגיד בשם הערביות או משהו כזה, אז מה איראן תעשה לו? וראינו מה איראן עשתה לסעודים בספטמבר 19, כשכן, באמצע החודש, תקפו להם את מתקני הרמקו בצורה נורא ואיומה. השביטו להם למשך תקופה לא קצרה, כמחצית מיכולת ייצוא הנפט הסעודי. והסעודים למדו את הלקח. אז הם לא מתחילים עם האיראנים. גם כשאיראנים פוגעים בהם, או באוניות שלהם, או במתקני נפט שלהם, הם לא עושים כלום. למה? כי הם זוכרים מה קרה באותו לילה בספטמבר 19. כך שבסך הכל, האחוואזים עכשיו פונים לעולם, מעבר לעולם הערבי, כדי לבקש סיוע, אירופה, אמריקה, אולי גם ישראל. ועכשיו, לפני ישראל יש עכשיו שאלה.
האם לסייע לאחוואזים או לא. ולישראל יש אפשרות, טכנית יש אפשרות. אתה מצלצל למישהו, מעביר לו עברה כספית, או לא יודע, עושה משהו, שולח לו כסף בעיראק. בעיראק יש בלי סוף נשק, ואתה אומר לו, תאסוף נשק, תעביר לחברים האחוואזים שלי במקום זה וזה, בשעה זו וזו, יביא מישהו לתבוש אותך. זאת אומרת, מבחינה מבצעית יש אפשרות לסייע להם. בנשק, בתחמושת, גם בוודאי בכסף וכו'. השאלה היא, האם בכלל ישראל יכולה? כן. האם היא צריכה, או האם זה ראוי, האם זה אינטרס ישראלי לסייע לאחוואזים במרד שלהם נגד המדינה האיראנית? עכשיו, ברור שאם האחוואזים יצליחו במרד שלהם ויצליחו להיפרד מאיראן, וזה מלחמה קשה מאוד, כי איראן לא תוותר על מקורות הנפט שלה, ואנחנו ראינו איך נראית מלחמה קשה כשהשלטון לא מוכן לוותר, ראה דוגמה סוריה. אבל עדיין יש שאלה, אם אנחנו מכניסים את איראן, או מסייעים לאחוואזים להכניס את איראן לבלגן פנימי בין הפרסים לבין המיעוטים הלא פרסיים ובראשם האחוואזים, האם זה אינטרס ישראלי או האם זה לא אינטרס ישראלי? ויש כאן שיקולים נגד ובעד. השיקולים כנגד העניין הזה הם לא מעט. דבר ראשון, למדנו מלבנון של 1982 ואילך לא להתערב בעניינים פנימיים של מדינות שכנות, מכיוון שאנחנו יודעים איך זה מתחיל, אנחנו לא יודעים איך זה נגמר. ולכן עדיף לשבת בצד ולא להתערב בסכסוכים פנימיים, מכיוון שזה בסופו של דבר, אנחנו לא מבינים מה קורה שם, לא יודעים מה קורה שם, ולא יכולים לחזות מה יהיה בעתיד, ולכן עדיף להתערב. דבר שני, הבעיה שלנו זה לא עם איראן כמדינה, הבעיה שלנו זה עם המשטר. ראו את הידידות שהייתה לישראל עם המשטר הקודם. אז אם נסלט את המשטר ונשאיר את המדינה, או לא נתעסק עם המדינה עצמה, אז הדברים השתנו. אם נסלט, אם כך או אחרת, יסתלקו האייתולות, אז ויחזור השאח, או שלטון אחר, נורמלי יותר, אז מבחינתנו, השגנו את המטרה, לא צריכים לטפל במדינה כולה, זה לא עניין שלנו. ולכן המטרה היא לא פירוק המדינה, אלא המטרה היא לשנות את המשטר. דבר שלישי, גם אם נעזור לאותן מדינות, עובר שם על אחוואז, בכלל לא בטוח שאנחנו נקבל מדינות ידידותיות. נכון שיכול להיות ידידותיות, אבל לא, הם יזכרו מי עזר להם. אבל אסור לשכוח שבסופו של דבר הם נתונים לפרופגנדה הערבית, וכבר 40 שנה שהם שומעים את הפרופגנדה האיראנית נגדנו. זאת אומרת, העובדה שישראל מסייעת כן, נגיד אחוואזים או לקורדים בצפון איראן, צפון מערב איראן, או מיעוטים אחרים, עדיין לא מבטיח לישראל שאנחנו מקבלים פה לאחר מכן מדינה אוהדת, מדינה ידידותית. נכון, יש סיכוי שזה יקרה, אבל זה לא ודאי. סיבה רביעית, לא להתעסק עם העניין הזה, זה שאיראן עולה לפגוע בישראל. זאת אומרת, ברגע שאיראן תגלה, והם עלולים לגלות, שישראל מעורבת במרד האחוואזי, אז יתחילו פה להתעופף טילים או דברים כאלו שאנחנו מאוד לא אוהבים, כנקמה איראנית, והאיראנים יודעים למקום כשהם רוצים. כן, רק יראו את הפגיעות בספנות הישראלית, או באוניות שיש לישראל חלק בהן, אחרי שאנחנו מסכלים אדם כזה או אחר בסוריה. דבר נוסף, זה לשיקולים נגד, זה שישראל לא רוצה להיות מעורבת במלחמת אזרחים. כי לא ספק, ברגע שאחוואזים וקורדים ואחרים ירימו ראש וירצו להיפרד מהמדינה, אז הם מתחילים מלחמת אזרחים, ראי סוריה. ואז מה כולם יגידו? שישראל מעורבת בשפך דם ובהרג, וזה יהיה הרג וגדול. כן, הפרסים לא יוותרו על ההגמוניה שלהם במדינה האיראנית. ולכן ישראל פה מאבדת נקודות במדיה העולמית ובדעת הקהל העולמית וכו'. לא רוצים להיות מעורבים בדבר כזה. דבר נוסף, מדינות כאלו שיקומו על חורבותיה של איראן, בהחלט יכולות להיות מדינות כושלות, דיקטטוריות. כן, ברית המועצות, כן, התפרקה למדינות, ויש המדינה אחת לפחות שהיא דיקטטורה לא נורמלית. כן, בלרוס, משהו כזה שזה לא דבר נחמד להיות מזוהה עם דבר כזה שלאחר מכן קמות מדינות או כושלות או דיקטטוריות. נכון, אנחנו אוהבים דמוקרטיה,
אבל מי יתקע לידינו שמה שיקום לאחר מכן זה דמוקרטיות פורחות כמו הולנד, אוקיי? זה עוד שיקול, אבל שיקול, הייתי אומר, נוסף. למה לא להתערב? זה שאם אחוז, נגיד, כמדינה ערבית, מצליחה להשתחרר מאיראן, זה בהחלט יכול לעודד כל מיני מקומות אחרים בעולם הערבי להתמרד, כמו למשל הפלסטינים, שגם הם רוצים מדינה, כמו שהאחוזים הצליחו, למה הם לא יכולים? ישראל היא פחות קשה מאשר איראן, בואו נתקדם עם זה קדימה, וגם זה לא עובד לאינטרס הישראלי, שרואה במדינה פלסטינית בעיה. כן, בסך הכל חמאס יכולים להשתלט עליה, או באמצעות בחירות, או באמצעות הכוח. אלה שיקולים נגד. אבל יש גם שיקולים בעד. למה אנחנו, כדאי לנו, ראוי שישראל תתערב באחוז, גם אם זה התערבות, נגיד, חשאית, לא פומבית. דבר שני, דבר ראשון, מרד בתוך איראן של מיעוטים יכניס את איראן למערבולת פנימית. ובמערבולת פנימית, הסיכוי והזמן שיש להם, והיכולת שיש להם, והכסף שיש להם, והאפשרויות שיש להם, בשביל להתעסק עם מה שקורה איתנו ועם מדינות אחרות, הרבה פחות. זאת אומרת, אגב, ראינו את זה בעבר, כשהיו בלגנים באיראן, אז הם משכו כוחות מסוריה. לא את כולם, אבל לא, באופן זמני לפחות, הם הוציאו כוחות שהיו להם בסוריה, חזירו אותם לאיראן, בשביל לטפל בבעיות פנימיות שהיו להם שם. כך שהם, זה היה במומות הלחם. כך שבעניין הזה בהחלט הכנסת איראן לתוך מערבולת פנימית פועלת לטובתנו. דבר ראשון. דבר שני, עמדה מוסרית. ישראל, כן, אנחנו כעם יהודי, הצלחנו להשתחרר מהעמים, הצלחנו לחזור לארצנו, להקים במדינה, ויש לנו חירות, ריבונות, והשתחררנו מהפולנים ומהמרוקאים ומהעיראקים ומהרוסים ומכל העמים שבהם שכננו והיינו צריכים לחיות איך שחיינו באותם מקומות, לא תמיד בשמחה או בססון, ראה מה שקרה במזרח אירופה, מלחמת העולם השנייה. השתחררנו. אז מה? שלא נעזור לעמים אחרים להשתחרר מדיכוי? יש לנו את הרשות שלא לעזור להם? והדיכוי שם נורא והיום, גם באחוז וגם בקורדיסטן האיראני ואחרי. זאת אומרת, יש פה עניין מוסרי שאנחנו צריכים לסייע כמו שסייענו לעצמנו. ותראו, הצ'כים סייעו לנו, כן, עם נשק וכו'. אז מה? אז זה לא בסדר שהם סייעו לנו? אז למה שאנחנו לא נסייע לעמים אחרים? כמו שהצ'כים סייעו לנו ונתנו לנו את הנשק, כן, כפי שהיה. זה סיבה שנייה. סיבה שלישית, מדינות כאלו שיקום אחרי איראן או על חובותיה שאיראן, בהחלט יכולות להיות ידידותיות לישראל. תראו, ברית המועצות לא הייתה מדינה ידידותית, אבל על חובותיה, כמה אחת המדינות, אזרבייג'אן למשל, שהיא מאוד ידידותית לישראל. ומי שיודע מה קורה בין ישראל לאזרבייג'אן, יודע בדיוק למה אני מתכוון. לא יכולנו לחלום על כך בימי ברית המועצות. על הסיוע שנותנת אזרבייג'אן לישראל. וזה מדינה שקמה על חורבות ברית המועצות. אז מה, אז לא היה אינטרס ישראלי לפרק את ברית המועצות? קרואטיה, מדינה מאוד ידידותית לישראל היום. היא קמה על חורבותיה של יוגוסלביה. ויוגוסלביה לא הייתה מדינה נחמדה לישראל. נו, זאת אומרת שאם אתה מפרק מדינה שהיא עוינת לישראל, הסיכוי שתהיה שם מדינה אחת לפחות, שתקום על חורבותיה, שתהיה ידידותית לישראל, הוא קיים. וראינו את זה, גם אזרבייג'אן, גם קרואטיה. אז בוודאי אם נסייע למדינות כמו הקורדיסטן האיראני, או ערביסטן, זאת אומרת, האחוז, בהחלט יכול להיות שזה תקום למדינות. ויש היום גופים פוליטיים באחוז שמדברים על זה, שהם רוצים להצטרף להסכמי בני אברהם. זאת אומרת, לא רק שלום, אלא גם נורמליזציה עם ישראל. כך שבעניין הזה זה בהחלט יתרון. דבר שלישי, זה בהחלט בלגן פנימי בתוך איראן יכול להביא סוף לתוכנית הגרעינית האיראנית. למה? כי בתוך הבלגן
ישראל או מדינות אחרות יוכלו ביתר קלות להכניס אנשים או לקנות אנשים או בשביל שיעשו ככה וככה לאתרים אלו ואלו כדי לעצור את התוכנית הגרעינית האיראנית. אז אם התוכנית הגרעינית האיראנית היא סכנה אסטרטגית לישראל, אז הכנסת איראן לתוך מערבולת פנימית נותנת לישראל הזדמנות אסטרטגית לטפל באיום אסטרטגי. ולכן דווקא כן כדאי לטפח את הבלגן הפנימי בתוך איראן. דבר נוסף, זה המזרח התיכון ישתחרר מהסיפור האיראני. עיראק תשתחרר, סוריה תשתחרר, תימן תשתחרר, לבנון. תחשבו מה יקרה לחיזבאללה בלי איראן. כשאיראן לא עומדת מאחוריו עם נשק וכסף וכל מה שנשלחה לו לכל השנים. הסכנה שלנו, השכנה שנשקפת לנו מלבנון, תהיה הרבה יותר קטנה בלי האיראנים ברקע. סוריה, כל ההתפשטות האיראנית בסוריה תלך לעזאזל. אז בהחלט פה, יש פה יתרון אסטרטגי לישראל, לא רק מה שנוגע לאיראן, אלא גם מה שנוגע לעולם הערבי. עוד דבר חשוב, זה הסיפור הסעודי. מה שהיום מעכב את סעודיה מנורמליזציה עם ישראל, זה הסיפור האיראני, וזיכרון מה שקרה בספטמבר 19, שהם הרסו להם את תעשיית הנפט. ברגע שאין איראן, או שאיראן הופכת למשהו אחר לחלוטין, מתפרקת, בגלל המרד של כל המיעוטים, סעודיה יכולה להרגיש הרבה יותר חופשייה להצטרף להסכמי אברהם, כיוון שאין את האיום האיראני, שהיום הוא איום ממשי על סעודיה. אז גם כן, זה יתרון לישראל. עוד דבר חשוב שיקרה אם איראן קורסת, זה קטר מבודדת. כי אם מבינים מה שקרה עם קטר בשנים האחרונות, היא הייתה במצור מצד סעודיה, אמירויות ובחריין, בגלל ההתנהגות שלה שהיא תומכת בארגוני טרור, בגלל שהיא תומכת באחים המוסלמים, תומכת בחמאס, אבל גרוע מבחינתם זה הנושא של ג'זירה, שמסיתה כנגדם יומם ולילה. קטר, בכל התקופה של המצור, קיבלה גב איראני. מאיראן היא קיבלה, הרי המדינות הללו הטילו מצור אווירי על, על, על קטר, זאת אומרת, לא, אי אפשר היה לנסוע אליהם, לקטר, מעל השטחים של המדינות הללו. מה שהקשה מאוד על התנועה האווירית לקטר. אפשר היה, אבל זה לא היה פשוט. ייקר את זה מאוד. ניתן היה להיכנס לקטר מצד הים. ומהים יש את איראן מצד שני של המפרץ הפרסי, או הערבי. ובאמת, הסופרמרקטים בקטר היו מלאים בסחורה, גם סחורה איראנית וגם סחורה טורקית, כי גם טורקיה חשה לסייע לקטר כנגד סעודיה וחברותיה. ברגע שאיראן קורסת, אז קטר מבודדת. והמדינות האחרות, זאת אומרת סעודיה וחברותיה, יוכלו ביתר קלות ללחוץ על קטר להפסיק לממן את חמאס, אם תהיה דרישה ישראלית כזאת, להפסיק לממן את האחים המוסלמים בכל העולם, כולל באמריקה שהם שם עושים שמות ביחסי ציבור של ישראל, כולל באירופה, ויצטרכו להרגיע את אל-ג'זירה, אם לא לסגור אותה לגמרי. זאת אומרת, גם קטר, כמדינה שהיא מפיצה רעל וערס, גם טרוריסטי, גם כספי, גם פרופגנדיסטי, וכל הדברים הללו, קטר תוכרח להתנהג כמו מדינה נורמלית, או כמו מדינה שהסביבה שלה רוצה. וזה ישנה את האווירה בצורה קשה מאוד בעולם, אם איראן לא תהיה שם לתת את הגב לקטר, שהיום מרעילה את העולם. ברגע שהסכנות האסטרטגיות על ישראל יורדות, גם מצד איראן וגם מצד חיזבאללה וגם מצד סוריה, שלא לדבר על חמאס והג'יהאד האיסלאמי הפלסטיני, מעזה, שהם יאבדו את איראן, אז יאבדו את אחרונת המדינות שעוד תומכת בהם. זה יהפוך את ישראל, למשל, לאטרקציה להשקעות. כי פתאום ישראל מקבלת תעודת ביטוח הרבה יותר חזקה. כי אין את האיום האסטרטגי העיקרי על ישראל, שמתמקד באיראן וגרורותיה,
בלבנון וברצועת עזה, גם סוריה אולי, פשוט לא יהיה קיים. ההשקעות יזרמו לישראל בצורה לא נורמלית. עלייה לישראל, כל אותם יהודים אמריקאים ואירופאים שעדיין פוחדים מלעלות לישראל יותר מה שהם פוחדים עם האנטישמיות שמה, פה לא יהיה פחד. אפשר לעלות לישראל, כי האיום הגדול על ישראל נעלם. אז תחשבו גם על ההשקעות וגם על העלייה וכו'. אבל עוד דבר חשוב מאוד שיקרה בעולם, זה מכה לאסלאם הפוליטי. כי מי שמבין את ההתפתחויות של עולם האסלאם הפוליטי, מבין שאיראן, בעצם קיומה כמדינה אסלאמית, או טוענת על כל פנים להיות אסלאמית, היא מעודדת מאוד את ארגוני האחים המוסלמים למיניהם ולסוגיהם, גם אם הם סונים, כן, גם אם הם סונים, כי מבחינתם, אסלאם פוליטי, זה מבחינתם חשוב מאוד וטוב מאוד וצריך לקדם את זה. לכן, המכה לאסלאם הפוליטי תהיה גם בטורקיה, ארדואן עכשיו יהיה בודד. גם ארגוני האחים המוסלמים בשאר העולם, כי גם לא יהיה להם הכסף של קטאר. ובסך הכל, האסלאם הפוליטי ייכנס לאיזשהו מדרון אחורי, מכיוון שהמנוע העיקרי שדוחף אותו היום בעולם, זה הסיפור האיראני. גבירותיי ורבותיי, ללא ספק, יש שיקולים בעד ונגד התערבות ישראלית, והייתי אומר, מערבית בכלל, באיראן, בהיבט של דחיפת איראן לבלגן פנימי, אתני, בין הפרסים, שזה בערך כמחצית מהאוכלוסייה, אולי קצת יותר, אולי קצת פחות, אף אחד לא יודע בדיוק כמה יש שם, מול המיעוטים לא פרסיים. היתרונות שיש לדבר הזה, מול החסרונות, היתרונות הרבה יותר גדולים. השינוי האסטרטגי, לא רק במצב של ישראל, שזה ודאי, אלא במצב האסטרטגי של המזרח התיכון, האווירה בעולם, ואתם יודעים מה? אפילו הספנות בעולם תהיה הרבה יותר בטוחה אם איראן תיעלם מרשימת האיומים. תחשבו על הספנות. בפגיעה של האיראנים בספנות באזור, כן, המפרץ הערבי והמפרץ הפרסי והים הערבי וכל מה שקורה, והים האדום שהם פוגעים וכו'. זאת אומרת, היתרונות שיהיה לישראל, למזרח התיכון ולעולם כולו מקריסתה של איראן גדולים הרבה יותר מאשר סך כל החסרונות. וכשאני צריך לשקול במוזניים מה עדיף לתמוך בבלגן פנימי באיראן, בלגן אתני פנימי באיראן, עם ערבים וקורדים וכל האחרים, כנגד השליט הפרסי או ההגמוניה הפרסית, מול להימנע, אז ללא ספק המשקל של השיקולים בעד, בסך הכל, גדול הרבה יותר מאשר סך כל השיקולים נגד. אני מקווה שהדברים הללו יגיעו גם אל מקבלי החלטות בישראל, ויש לישראל מקבלי החלטות שפועלים בהיגיון, ואני מאוד מקווה שזה ישפיע לא רק על ישראל, אלא אותם אלו שהשתכנעו שאכן ראוי לתמוך בעמים המדוכאים באיראן, כדי כן, להשיג את כל היתרונות שדיברנו עליהם, יצליחו גם לשווק את זה לאחרים, לאמריקאים, לאירופאים. זה לא קל, בייחוד עם השלטון האמריקאי היום, ביידן וחבריו, זה לא קל יהיה לשכנע את הגרמנים, לא יהיה קל לשכנע את הצרפתים, אבל בהחלט זה אפשרי, ואם סך השיקולים שתוארו כאן יובאו בפני אמריקאים ואירופאים שמוכנים לשקול ברצינות את הדבר הזה, אני חושב שזה ישכנע לא מעט אמריקאים ואירופאים להצטרף גם הם למסע להכניס את איראן למערבולת פנימית, אתנית, כזאת שתשחרר את העולם מהעניין האיראני שמטריד את העולם כבר הרבה מאוד שנים. תודה רבה.